שלום, ערב יום הכיפורים, מסכת כתובות, דף צדיק א'. אנחנו עוסקים הרבה בענייני כתובת בנים דיכרין. כתובת בנים דיכרין היא כידוע תקנה שנועדה לעודד אנשים לתת כסף לחתונת בנותיהם, והחשש שמא הכסף יוסב לאישה אחרת וליורשיה מטופל על ידי זה שיוצרים את המוסד המשפטי הזה, כתובת בנים דיכרין, שבעצם מבטיח שהנדוניה שנכנסה עם האישה תעבור ליורשיה במקרה שהאישה מתה והבעל ירש את נכסיה, שנפריש את החלק שהיא הכניסה, נפריש אותו לטובת ילדיה. אחת השאלות שעלו לאורך העמוד הקודם וגם בעמוד שלפנינו, זה מה קורה כאשר יש לנו אישה אחת שגבתה כתובה ואישה שנייה שמתה בחיי בעלה, ואז היורשים שלה רוצים לגבות את כתובת בנים דיכרין. מה בעצם הדיון? הדיון הוא סביב השאלה, האם אנחנו חוששים למריבה שתתעצם או תיפתח בין יורשי האישה הראשונה ליורשי האישה השנייה, כי יורשי האישה שקיבלו את כתובת אמם יגידו, אנחנו בכלל לא ירשנו מאבא שלנו, ירשנו את זה, זה הכתובה של אמא שלנו, ואנחנו רוצים את כתובת האבא, ואחרים יגידו לא. מה פתאום? הרי בסופו של דבר, זה הכתובה הזאת, למעשה היא החלק של הירושה של האבא שלכם. כל הדיון הזה בגמרא מופיע במקום שבו האישה האחת נפטרה, שתי אנשים נפטרו, אבל אחת נפטרה בחיי האב, וילדיה רוצים את הכתובת בנים דיכרין, והאישה השנייה נפטרה בטרם היא גבתה את כתובתה, ויורשיה באים לגבות את כתובתה, ועכשיו הדיון הוא אם יש כתובת בנים דיכרין או לא. אבל מה הדין אם האישה עצמה השנייה היא בחיים, ועכשיו היא גבתה את הכתובה? ועכשיו באים לחלוק את את ירושת האבא. האבא נפטר, והאישה גבתה את כתובתה, אבל עכשיו יש בנים, והבנים רוצים לחלוק את הירושה. האם אחת בחייה, האם יש כתובת בנים דיכרין, אחת בחייה ואחת במותו, זה רק במקום שבו שתי אנשים בסופו של דבר מתו, או אפילו עם אישה אחת בחיים? מה נפקא מינה? מיד נסביר. הראש הביא את שיטת רבנו חננאל, מדייקת שדווקא אם גם השנייה מתה, והוויכוח בין שני הבנים או בין שתי המשפחות הוא בגלל שהמשפחה אחת אומרת לשנייה, קיבלתם סוף סוף את הירושה דרך כתובת האימא שלכם, ואומרים לא, זה לא קשור לירושה של האבא. אבל במקום שבו האימא בחיים, אז ברור שלא ניתן להם את כתובת בנים דיכרין, מכיוון שלבני הראשונה, לבני האישה השנייה, הם לא מקבלים כלום, ואז ודאי שיש לחשוש למריבה. ככה אומר הראש בשם הרבנו חננאל. אבל הראש והרמב"ן עצמו חלקו ואמרו, מה זה משנה? עכשיו, יש כאן מחלוקת אחת, או נקודה אחת היא להוכיח מה הגמרא חושבת. אבל יש כאן נקודה שנייה בסברה. האם כשאתה בא ואומר, אני לא חושש למריבה, מה בעצם אתה בא ואומר? אני לא חושש למריבה כי אפשר לשכנע אותם לא לריב, או אני לא חושש למריבה כי לא אכפת לי שתהיה מריבה. ונדמה לי שזה בדיוק הנקודה. מי שאומר אני לא חושש למריבה, שהסיבה שאחד בחייו אחד במותו, כששתי אנשים מתו, אני לא חושש למריבה כי סוף סוף כל משפחה מקבלת משהו. לא בגלל שעקרונית אני לא חושש למריבה, אני מאוד חושש למריבה. השני אומר, לא, אני לא חושש למריבה, כי לא אכפת לי שהם יריבו. גם אם יריבו, מה אכפת לי? הרי אם לא, אם במקרה כזה, שהאישה אחת גבתה, והאישה השנייה מתה, אנחנו ניתן כתובה, לא ניתן כתובת בנים דיכרין, אז אנשים מחשבו 8 פעמים, לפני שהם ייתנו את הנכסים או את הנדוניה לילדות שלהם, כי הם יגידו, אולי הסיטואציה המשפטית תהיה שהבת שלי תמות, והאישה השנייה תחיה, ואז הירושים שלה יקבלו. אגב, אותה מחלוקת עצמה כנראה תהיה במקום שבו האישה השנייה, לא מדובר שהבעל מת מיד, אלא
והאישה רוצה לגבות את כתובתה, אלא במקום שבו הבעל גירש את האישה השנייה. האם במקום ש... ואז כמובן האישה באה לגבות את כתובתה, האם במקרה כזה, ואחר כך הבעל מת, האם יהיה כתובת בנין דכרין או לא? שוב, השאלה תהיה לכאורה אותו דבר, כי כאן יש עוד יותר מקום לרעותה, לחשוש לרעותה הזאת. אבל הרעיון הוא אותו רעיון שהאם ירדנו מהרעיון של לחשוש למריבה, או שאנחנו חוששים למריבה, אבל רק בנסיבות מסוימות, כשהשיקול המנחה אותנו, הוא צריך להיות תמיד, מה הטובה הכללית של החברה? האם אנחנו רוצים שבני אדם ייתנו כסף לילדות שלהם, או לא? שלום, שלום, גמר חתימה טובה לכולם.